אז מה קורה? היום אני כאן עם לא עוד סרטון על קרם הגנה. תקשיבו, אני לא רוצה לעשות עוד סרטון על כמה זה חשוב לשים קרם הגנה והגנה מהשמש, כי את זה אנחנו, אני חושבת, כבר יודעים, נכון? אנחנו יכולים להתקדם מהנושא הזה, אבל אני שאלתי אתכם לפני כמה שבועות אם זה יעניין אתכם לראות סרטון שלם, שאלתי אתכם בסטורי, זה יעניין אתכם לראות סרטון שלם על קרם הגנה ועל הסוגים של קרם הגנה, אז היו הרבה שענו לי שכן. אסביר לכם היום על מה זה UVA, UVB, ההבדלים במספרים, מה זה אומר SPF, מה זה אומר broad spectrum, שבטח אתם שומעים הרבה אנשים אומרים, מה ההבדל בין קרם הגנה שהוא כימי לקרם הגנה שהוא פיזי, כי יש ממש הבדלים ממש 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 גדולים, ועכשיו שאני בהיריון אז יש גם השלכות לגביי, וזה בעצם מה שגרם לי כזה לחשוב שאולי אם אני צריכה לשנות משהו בשגרה שלי בגלל שאני בהיריון, אז אולי אתם תוכלו ללמוד משהו מהסרטון הזה. אז אתם כבר יודעים שאני מאוד מאוד בעד להגן על האור שלנו מהשמש, ועכשיו אנחנו הולכים לחפור על למה, איך, כמות ו... למה לא להסתמך על המייקאפ שלכם. אם אתם אוהבים סרטונים אינפורמטיביים שקשורים לטיפוח האור ואיפור וביוטי ולייפסטייל וכל מה שאני אוהבת לחפור עליו, אז אל תשכחו להיות רשומים על הערוץ שלי. כל מה שצריך לעשות זה שיהיה לכם חשבון ג'ימייל ולעשות סיין אין לתוך גוגל ולעשות סאבסקרייב או הירשם כמנוי לערוץ כדי שלא תפספסו שום סרטון. וכמובן אפשר למצוא אותי גם באינסטגרם, אשלי וקסמן בקשי, ואני אשמח שנהיה שם גם חברות. אוקיי, אז בוא נדבר תכלס. קרינה מהשמש מחולקת לשתי קטגוריות, שתי סוגים של קרינה. יש UVA ו-UVB. ובעצם ה-UVA הוא זה שחודר הרבה יותר רחוק, הרבה יותר עמוק, ומצליח לחדור לנו הרבה יותר עמוק גם לתוך האור. זה גם סוג הקרינה שמצליח לחדור דרך העננים, דרך שמשייה, דרך הבגדים, ידעתם? גם דרך הבגדים. UVB הוא הרבה יותר קצר, והוא בעצם עוצר. ברגע שיש באמת משהו שעוצר אותו, אז הוא עוצר ולא מצליח לחדור. אם אתם רוצים דרך ממש ממש פשוטה, כאילו להבין או לזכור מה ההבדל ביניהם, אז אני אוהבת להגיד לעצמי UVA, ה-A ל-aging, זה מה שעושה לנו הזדקנות של האור, ו-UVB, burning. ה-UVB זה בעצם מה שגורם לנו להישרף או להשתזף בשמש. ה-UVA, כמו שאמרתי, זה מה שמצליח לחדור, עושה את ההזדקנות של האור, עושה את הקמטים, עושה פיגמנטציה, עושה יובש, עושה כאילו כל מה שאנחנו לא רוצים שהשמש יעשה. וה-UVB זה בעצם נשאר, הוא לא ממש חודר להיפודרמיס, פשוט נשאר כזה באפידרמיס ובדרמיס, שזה השכבות היותר עליוניות של האור, אבל אל תחשבו שהוא פחות מסוכן, הוא עדיין מסוכן, והשילוב של שניהם לגמרי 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 יכולים לגרום לסרטן האור. אז זה שאחד כאילו גורם לנו להיות מכוערות, ואחד גורם לנו להיות קצת יותר יפות עם זה שאנחנו שזופות, אל תחשבו לרגע שאחד יותר מסוכן מהשני, חייבים להגן משניהם. אני רוצה רגע לדבר על עניין ה-UV Index. יש איזשהו מספר שאפשר אגב כל יום לבדוק אותו או באתרים של מזג אוויר, או בפשוט אתרים עם חיפוש מאוד מאוד מהיר, UV Index, ולראות בשעות של היום מה אחוז הקרינה שבעצם יש היום איפה שאתם נמצאים. רמת הקרינה מהשמש כמובן משתנה בתקופות של השנה, בעונות, בקיץ יש לנו יותר קרינה, כי פיזית כדור הארץ מסתובב, ואנחנו נמצאים יותר קרובים לשמש, כאילו ממש פיזית, זה קורה, זה אמיתי, זה לא נמצאתי. אבל חשוב מאוד לא לשכוח שגם בקיץ, במיוחד במקום כמו מדינת ישראל, שיש לנו הרבה שמש כל השנה, אז יש לנו באמת חשיפה לקרינה גם כל השנה. אז לא להזניח את עניין קרם ההגנה והגנה מהשמש גם בחורף. וכמו שכבר אמרנו בתחילת הסרטון, UVA מצליח לחדור דרך עננים, אז גם ביום מעונן אני ממליצה כל יום פשוט לשים קרם הגנה על הפנים, ואז אתם לא צריכים להיות מודאגים אם אני כן מוגן או לא מוגן. עכשיו שאתם בודקים גם את עניין ה-UV Index, את המספר הקרינה שיש בעצם איפה שאתם גרים עכשיו, אז אל תשכחו שזה בהתאם לשעות ביום. כמובן שהקרינה היא הרבה יותר חלשה בבוקר ובערב, משאר בשעות המרכזיות של היום, שזה בדרך כלל בין 10 בבוקר עד 4 בצהריים. הרבה פעמים אנשים אומרים לי, אני יוצאת לרוץ ב-5 בבוקר ויש כבר שמש, אני צריכה לשים קרם הגנה?
אני אומרת, תמיד תשימו קרם הגנה, אבל כמובן שזה הרבה פחות חשוב משאר אם תצאי לריצה ב-12 בצהריים. אז בטח שמעתם על שלושת האותיות SPF ואיזשהו מספר. הרבה פעמים 15, 30, 50, אני תמיד ממליצה, המינימום מינימום מינימום בישראל צריך להיות 30, ובעיניי המקסימום זה 50. יותר מזה כבר לא אפקטיבי, עכשיו אני אסביר לכם למה. אז בעצם המספר 50, הוא אומר לנו שני דברים. אחד, הוא אומר לנו מה האחוז שבערך, כן? זה לא מדע מדויק. אבל כמה אחוז מהקרן של ה-UVB, רק UVB, SPF לא מתייחס ל-UVA בכלל, הוא בעצם חוסם. ב-SPF 50 זה כ-98%. והוא גם אומר לנו כמה זמן זה בעצם מגן על האור שלנו מהקרן של ה-UVB. אז כמובן שיש כאן עניין של אם את בהירה יותר או כהה יותר, כי הזמן שבו כל אחד לוקח לו להישרף בשמש זה שונה, בהירות יותר מהר, כהות יותר זמן כמובן, אבל אם ניקח ממוצע של כ-10 דקות עד שבאמת יש איזשהו גוון או שריפה או צריבה לאור בשמש, שזה בערך הממוצע, אז בעצם לוקחים את ה-10 דקות האלה ומכפילים את זה במספר, שזה 50 במקרה הזה, ואז אנחנו בעצם מקבלים 500 דקות. זה הזמן שהקרם הזה אמור להגן עליי מהשמש, אבל כמובן שזה בתנאי מעבדה. זה אומר שלא הזעתי, לא גירדתי, לא ניגבתי, לא עשיתי כלום, לא נשמתי. אז גם קחו את זה כערבון מוגבל. SPF 30 זה כ-300 דקות, וזה אומר שזה הזמן שזה מגן עליי, ואם אני רוצה באמת לקבל הגנה כמו שצריך, אני צריכה שוב ושוב להניח את הקרם. עכשיו, רוב הבנות שמתאפרות בבוקר, אנחנו לא באמת נמרח על עצמנו קרם כל שעתיים. אז בגלל זה אני תמיד ממליצה, במיוחד במדינת ישראל, במיוחד בקיץ, במיוחד אם אנחנו יושבות מול חלון ויש לנו חשיפה לקרינה, אם אנחנו בחוץ, אם אנחנו באוטו, אז תמיד, תמיד תשימו מינימום SPF 30, אני מאוד ממליצה על SPF 50. אז אם אמרנו ש-SPF בעצם מגדיר מ-UVB בלבד, אז מה עם UVA שאמרנו שחודר הרבה יותר עמוק, הרבה יותר מסוכן, עושה את ההזדקנות של האור, עושה את הפיגמנטציה, אז מה שם? אז שם בעצם יש PA, שזה אומר לנו כמה הוא מגן מה-UVA. אז יש לנו PA פלוס אחד, PA שני פלוסים, ו-PA שלושה פלוסים. שלושה פלוסים זה הכי גבוה. אם אתם רואים שלא כתוב PA פלוס פלוס פלוס, אבל כתוב רק broad spectrum, עכשיו אני אראה לכם איך זה נראה. אז כמו שאפשר לראות כאן, יש כאן בעצם broad spectrum, גם על לראש פוזה, אמור להיות כתוב, כתוב פשוט UVB פלוס UVA, כל המותגים האלה שמאוד חשוב להם, בריאות האור, כמובן גם יש לנו את הוון, כל מה שיש לו UVA ו-UVB זה כבר נהיה די סטנדרט, אם זה קרם הגנה שזה מיועד באמת לשמש, בדרך כלל הוא יגן ברמה הכי גבוהה גם UVA וגם UVB. אבל שימו לב במה אין הגנה מ-UVA, אין. מייקאפים שיש בהם SPF, אין להם. אתם רוצים לדעת למה? אני אסביר לכם למה. זה בגלל החומר הפעיל שבעצם ממנו אנחנו מקבלים את ה-SPF. ועכשיו אני אדבר קצת על זה. במייקאפים, ובעצם בכל מה שזה קרם הגנה פיזי, המרכיבים העיקרים זה זינק אוקסייד וטייטניום דיאוקסייד. אלה שני מרכיבים טבעיים, מינרלים, שבעצם עושים חסימה פיזית מהקרנות של השמש. מה שקורה, הקרן נוגעת באור הפנים שלנו, ובעצם חוזר החוצה, ממש לא מצליח לחדור, לא שורף אותנו, לא פוגע בנו וכו'. אבל מה שחשוב לדעת עם קרם הגנה פיזי זה שקודם כל הוא יכול להשאיר לנו לבן על הפנים. אם יצא לכם אי פעם לשים מייקאפ עם SPF וזה מחזיר אור לבן, זה בגלל זה, כי פיזית יש לכם הגנה של משהו שמחזיר את הקרן החוצה, ובגלל זה זה מחזיר את האור. זה גם יכול להשאיר לנו באמת לבן, אם יש לנו גווני אור קצת יותר כהים, אפשר ממש לראות את הלבן הזה על האור. וזה הרבה יותר קשה לטשטש את זה, וזה יכול להרגיש קצת יותר כבד על הפנים, ולכן האמת זה לא כזה מומלץ להניח קרם הגנה פיזי מתחת למייקאפ.
מה שכן מומלץ זה קרם הגנה כימי. בעצם מה שקרם הגנה כימי עושה, זה כמובן זה כימיקלים, זה לא משהו טבעי, אבל זה גורם לאור שלנו לספוג את הקרנות, לא בקטע רע, בקטע טוב, הוא סופג אותם, הופך אותם לחום ופולט אותם כמו קרנות של infrared, ואז זה בעצם הופך אותם ללא מסוכנים לאור שלנו. ההגנה עם קרם הגנה כימי הרבה יותר אפקטיבי ל-UVB ו-UVA, והוא יכול להחזיק הרבה יותר זמן על הפנים. אם אי פעם שמתם לב על קרם הגנה שלכם, בהוראות שימוש כתוב להניח אותו לפחות 30 דקות לפני החשיפה לשמש, זה כבר מעיד לכם שזה קרם הגנה כימי. כי בעצם כימי לוקח לו זמן עד שהוא נספג לאור, עד שהוא באמת יהיה אפקטיבי. לעומת קרם הגנה פיזי שפשוט מורחים אותו, וזה ממש כמו מגן, ואת יכולה ישר לצאת לשמש. מה שכן אבל חשוב לקחת לתשומת לבכם, זה שקרם הגנה כימי עלול לעשות בעיות למי שיש לה אור רגיש. וגם נשים שהן בהיריון, לא ממש מומלץ להשתמש בקרם הגנה כימי בכמויות גדולות או גבוהות, כי זה באמת משהו שמצליח כן לחדור למחזור הדם, ועדיין אין מספיק מחקרים כדי לדעת על איך זה ישפיע על עובר בבטן. ולכן עכשיו שאני בהיריון, אני עוברת לשימוש יומיומי, למרות שאני ממש ממש מעדיפה לא לעשות את זה, לקרם הגנה פיזי, ואני אמליץ לכם על מוצר נהדר שאני משתמשת בו כרגע. זה מוצר של דרמלוג'יקה, שזה הסקין פרפקט פריימר, אז בעצם זה גם פריימר, יש בזה SPF 30 broad spectrum, ואם מסתכלים אחורה, לא כתוב פה מאחורה, כתוב על הקופסה, אבל אני בדקתי את זה, בעצם המרכיבים כאן הם משולבים עם כל מיני דברים, אבל יש פה בעיקר טיטניום דיאוקסיד וזינק אוקסיד, ולכן הוא הרבה פחות חודר ומאוד מתאים לאישה בהיריון. כשלא הייתי בהיריון, אז אתם יודעים שאני מאוד אוהבת את הפריזמה פרוטקט SPF 30 Light Activated Skin Defense של דרמלוג'יקה. אם מסתכלים פה על המרכיבים, אפשר לראות שבאמת המרכיבים העיקריים כאן זה הגנה כימי. וכדי לעשות לכם חיים הכי פשוטים, כי אני יודעת שאתם חייבים את זה ברשימות, עכשיו על המסך אני הולכת לשים לכם את הרשימה של כל האפשרויות לקרם הגנה כימי. אז אם אתם רואים אחד מאלה, או בדרך כלל זה שילוב של כמה מאלה, אתם יכולים לדעת שזה בעצם קרם הגנה כימי. אוקיי, בוא נדבר על כמות של קרם הגנה שצריך לשים כדי באמת לקבל הגנה אפקטיבית. כתוב מאחורה בכל קרם הגנה אפשרי, בוא נראה איך כתוב, על מנת להגן היטב מפני קרינת השמש, יש להניח מריחה ראשונה לפני היציאה מהשמש, או... זוכרים שאמרתי לכם למה? אוקיי, על אלה שכתוב בעברית, אז כאילו, זה לא ממש מדגיש את זה, אבל פה, על דרמלוג'יקה כתוב, After cleansing and toning, apply a generous amount to face and neck, preferably 30 minutes prior to sun exposure. מה זה generous amount? אז אני עשיתי קצת מחקר, כי באמת הרבה אנשים מדברים על זה, על כאילו, מה הכמות שבאמת צריך לשים? מה זה אומר generous amount? ואחרי המחקר שאני עשיתי, אני גיליתי של... פנים בלבד צריך רבע כפית. הבאתי לכם כאן רבע כפית כדי שתראו כמה זה. רבע כפית. זה הרבה. אז רבע כפית. ולגוף בערך גודל של צ'ייסר. זה מה שהיה כתוב. בקיצור, אז רציתי להראות לכם משהו נחמד. לשים רבע כפית של קרם על הפנים זה סבבה, זה לא נראה לי קשה. אבל מה קורה עם כל אלה שבעצם מסתמכות על ה-SPF 25 שיש במייקאפ כדי להגן על אור הפנים? אני רק רוצה שתראו משהו. הבן אדם הממוצע שמניח מייקאפ שם בערך פאמפ אחד עד שני פאמפים, שלושה במקסימום על כל הפנים, נכון? בואו נראה כמה צריך כדי להגיע לרבע כפית של מייקאפ. מוכנים? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 10 פאמפים. מישהו היה מורח כמות כזו של מייקאפ על הפנים? Oh my God, איך הייתם נראים אם הייתם יוצאים ככה מהבית? אז כדי באמת לקבל הגנה מהשמש, זה הכמות. אני לא צוחקת, זה הכמות. מישהו עושה את זה? לא. אז בחיים לא להסתמך על מייקאפים, קונסילרים, פודרות, דברים כאלה, אפילו פריימרים שיש בהם הגנה, אלא אם כן, זה הכמות שאתם באמת מניחים על אור הפנים שלכם.
עכשיו לגבי הסדר, כי אני יודעת שזה גם יכול להיות מבלבל, פשוט לשטוף פנים, לשים את כל מה שאתם אוהבות לשים מבחינת טיפוח, אם זה המי פנים, הסרומים, הקרם לחוט, לא יודעת מה, כל זה מבחינת טיפוח. ברגע שסיימתם את הטיפוח, סטופ, שימו את הקרם הגנה. עכשיו בגלל זה אני מאוד אוהבת קרמים של לחוט שמשלבים את ההגנה, כי אז זה כאילו חוסך ממני גם שכבות על הפנים וגם זמן, אז אני מאוד ממליצה על דברים שמשלבים. תנו לקרם הגנה להתייבש לגמרי, לפחות 2-3 דקות לפני שאתם ממשיכות הלאה עם הפריימר, כי באמת כל השכבות האלה זה כבר יכול לגרום למייקאפ להיות פחות עמיד. אין מה לעשות, קרם הגנה על הפנים כן גורם למייקאפ להיות קצת פחות עמיד, סתם בגלל שזה עוד שכבה, בגלל זה. אז אני מאוד מאוד אוהבת קרם לחוט שמשלב לתוכו הגנה, או פריימר שמשלב לתוכו הגנה. פשוט אם אתם באמת משתמשים במוצר כזה כמוני, תוודאו שאתם שמים מספיק כדי באמת לקבל את ההגנה. חוץ מהמוצרים המהממים של דרמלוג'יקה, רציתי באמת להמליץ לכם על כמה מותגים שאפשר נורא בקלות להשיג כאן בארץ, גם לי וגם לילדים. אז יש לנו מותג מהמם שקוראים לו לראש פוזה, שיש לו את האנטליוס אולטרה, שזה קרם הגנה לפנים עם 50 פלוס UVB ו-UVA, ויש בתוך הקרם הזה גם מרכיבים שזה בעצם אנטי אוקסידנט, אז יש בזה קצת יותר מרק קרם הגנה, אני גם מאוד אוהבת את האריזה, זה ללא ביסום, והוא משלב בתוכו גם הגנה כימי וגם הגנה פיזי. אז נגיד אם עכשיו גם שאני בהיריון, מדי פעם, לא שאני עושה את זה, אבל אם אני הולכת באמת לבריכה או לים, ואני יודעת שאני הולכת להיות בחוץ ואני צריכה יותר קרם הגנה מפשוט משהו שכאילו אני מניחה לפני המייקאפ, אז אני אלך לזה, כי אני יודעת שגם עם זה שהוא משלב את שניהם, האחוז של דבר, של כימי כאן הוא יחסית נמוך, בגלל שזה באמת מותג שמיועד לאור רגיש, ויש להם כמובן גם את אלה שמיועדים לילדים. עכשיו שימו לב שזה ספרי, שזה מעולה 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 לילדים, אבל, כי זה כאילו נוח, ובמיוחד בים, והכל דביק מחול וכאלה, אבל שימו לב שבספרי יש נטייה לא להניח מספיק קרם הגנה, בגלל שזה בספרי. אז תוודאו שאתם ממש, כאילו תגזימו. אין דבר כזה יותר מדי קרם הגנה, אבל יש דבר כזה פחות מדי. עוד מותג שראיתם תוך כדי הסרטון שאני מאוד אוהבת, במיוחד לילדים, זה אבן, אבל לא רק לילדים, לאור רגיש, לילדים, הגנה מאוד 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 גבוהה, אבל לא יעשה לכם פיצונים. שכחתי להגיד לכם שיש גם את זה שהוא של הראש פוזה עם SPF 50, שיש לזה את ה-Wet Skin Technology, שאת זה אפשר להניח ממש על אור רטוב, שזה מעולה, אם אתם באמת הולכות להיות בבריכה או בים או משהו כזה, אז רציתי גם לציין את זה. אבל אם אתם מחפשות אלטרנטיבה קצת יותר נגישה מבחינת המחירים, אז גם לייף יש להם סדרה מהממת של מוצרים לשמש, גם לפנים את ה-UVA Balance Anti-Aging IR protection, בלה בלה בלה, עם חלבון, whatever, מלא מלא דברים שיווקים, אבל בתכלס SPF 50 מעולה. ויש גם את הספריים, גם לילדים וגם למבוגרים. אז זה יהיה הכל להפעם, ניסיתי לדחוס לתוך סרטון אחד מלא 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 מידע, והמידע הזה, כאילו הנושא הזה יכול להיות קצת כבד, אז גם אני קצת מזיעה עכשיו תוך כדי שאני מצלמת את הסרטון, אבל אני מקווה מאוד שנהנתם ושזה עזר לכם, ושיהיה לכם אחלה אחלה קיץ ואחלה אחלה חופשות, אבל הכי חשוב, תשמרו על האור שלכם. אוהבת אתכם. ביי!